יצא מתוק אתה היום. תראה איזה כבוד אתה מקבל, תראה. אתה מבין מה זה במקומך יושיבוך? זה בסוף נקבע שאתה יושב פה, תראה איך הוא ויתר לך המתוק הזה. טוב, לאלה שעומדים, אני מצטער שאני יושב ואתם עומדים. ברוך השם, בסדר, שזאת תהיה הצהרה שלנו תמיד, נכון? קריית ים, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע. ואת אלה שצופים בבית בשיעור הזה, בכל הברכות שבתורה כולה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, התורה הקדושה שלנו כותבת מה עיקרנו בעולם הזה, מה עיקר אדם ותכליתו של האדם בעולם הזה. הרי ידוע שתכלית האדם בעולם הוא מעבר להכל להיות אדם. איפה כתוב להיות אדם? בכל התורה. אומר הלל הזקן בגמרא שבת למד א', אומר הלל הזקן לאותו גר, לאותו גוי שרצה להתגייר, אמר לו, הלל, גייר אותי כשאני עומד על רגל אחת. תעשה לי גיור בשלוש שניות, למה אני על רגל אחת לא יכולה יותר משלוש שניות. אז תעשה לי טובה, תגייר אותי שאני עומד על רגל אחת. אומר הלל הזקן, להתגייר אתה רוצה בכמה שניות? אתה רוצה לדעת את כל התורה בכמה שניות? אתה רוצה בכמה שניות תורה שאנחנו עוסקים בה, עמלים בה יומם ולילה? אנשים 120 שנה למדו תורה ולא השיגו טיפה בים ממה שכתוב בה? ואתה רוצה להיות יהודי בשלוש שניות? אתה רוצה בחמש שניות גיור? אמר לו, אני הייתי אצל חבר שלך, זה שאתה לומד אצלו. שמי, שמי, בית שמי. והוא אמר לי, הוא צחק, אמר לי, לך לך. אמרו לי, אם אתה רוצה באמת להשיג מישהו שהוא כליל, הוא עושה גיור מהר, ולא רפורמי, זה הלל הזקן, בית הלל. אמר לו, רבי הלל הצדיק, אמר לו, טוב, בוא נתחיל. אמר לו, אחד, שתיים, שלוש, עמד הרגל אחת, הרים רגל, הלל אמר, יש לי מה, כמה שניות, זה עוד שנייה יוריד את הרגל. אמר לו, תקשיב, כל התורה כולה, אתה מוכן? כן. דע לך, סני, לחברך לה תעביד. לימדתי אותך. אמר לו, מה שאתה אומרת? רציתי את התורה על רגל אחת, לימדתי אותך. אז מה אמרת? אמר לו, דע לך, סני, לחברך לה תעביד. איפה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ? איפה ותוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוקים מרחפת על פני המים? איפה ויאמר השם אל משה לאמור דבר על בני ישראל? מה? אמר לו, אתה אמרת על רגל אחת? על רגל אחת לימדתי אותך, מה אתה רוצה? זהו? אמר לו, אם תקיים את זה, אתה מבחינתי יהודי צדיק. אמר לו, את מה לקיים? אמר לו, דע לחסן לחברך לא תעביד. זהו? אמר לו, זהו. אמר לו, כל תורת ישראל זה מה ששנוע עליך, אל תעשה לחברך. מה שאתה שונא, אל תעשה לחבר שלך. מה שאתה לא אוהב שעושים לך, אל תעשה למי שעומד מולך. אם יש דבר שאתה שונא, אל תעשה אותו, כי העולם הוא גלגל. כי מה שאתה תעשה היום יחזור אליך מחר. אם אתה תראה למישהו רע היום, יראו לך מחר. ואם אתה תעשה רע למישהו היום, יראו לך רע מחר. ואם תפגע בבן של מישהו היום, יפגעו בבן שלך מחר. כי כל המידות בעולם בטלו מלבד מידה כנגד מידה. חס וחלילה תגיד לבנט. התורה כותבת אחד על אחד. מה שאתה תעשה היום, יראו לך מחר. מה שתיתן היום, תקבל מחר. פגעת במישהו היום, יתגעו בך מחר. השפלת ילדים של מישהו היום, ישפילו את הילדים שלך מחר. פגעת בשם של אישה היום, יפגעו בשם של הבת שלך מחר. פגעת בבן של מישהו היום, יפגעו בבן שלך מחר. זה כל התורה. מה ששנוע עליך, אל תעשה לחבר שלך. כי זה יחזור אליך. ואם תעשה, אתה לא בן תורה. אמר לו הלל, זה כל התורה? אמר לו כן. אמר לו, אז מה זה כל התורה? תורה, הנביאים, כתובים,
גמרא, משנה, מה זה? אמר לו, כל התורה זה פירושים על מה שאמרתי לך. זה הסברים איך לקיים את מה שאמרתי לך. אחי היקר, חס וחלילה אתה צודק. אנחנו לא רוצים לקבל בחזרה. אהוב שלי, אבל החיים זה כמו מראה. מה שתראה למראה, היא תראה לך בחזרה. תראה למראה 2, אתה תראה 2. תראה למראה חיוך, תראה קבל חיוך. תראה למראה 3, תקבל 3. החיים זה מראה. מי שלא מאמין בזה, לא מאמין בתורה. מי שעושה רע לאחרים וחושב שלא יחזור אליו רע, הוא חי בנדמה לי. הוא חי בדמיון. הוא חי בלאללנד. כל החיים כולם. תדע, זה מה שאתה עושה, יעשו לך. מה שאתה מראה, יראו לך. קריית ים, אהובים שלי, עם ישראל בימי ביאת המשיח, בימי ביאת משיח צדקנו, בני אהוב שלי, עם ישראל מצווים בכל עת יהיו בגדיך לבנים. עם ישראל מצווה להיות מוכן עם בגדים לבנים לביאתו של משיח. משיח יגיע רחוב על סוס, על חמור לבן. למה הלבן? למה בגדיך לבנים? למה אדם אמור להיות לבוש בלבנים? זאת אומרת, כולנו פה מחכים או לא מחכים איך שאנחנו לבושים? אדום, אפור, שחור, ירוק, עם לבן, שחור. למה לא כל בגדינו לבנים? אז מה, אף אחד פה לא מחכה? מה, אנחנו לא מזמינים את המשיח? מה, לא רוצים את המשיח, בני? רוצים את המשיח צדיק שלי? אתה כפרה עליך, אתה מתוק, אתה... איזה מתוק אתה. אם רוצים את המשיח, איך מקבלים משיח? כפרה עליך, אתה מתוק, אתה... אם כל עם ישראל היה תמים כמוך, לא היה פה את כל הבלגן שיש פה, תאמין לי. אם עם ישראל היה חושב כמוך, כולם פה היו אוהבים אחד את השני, קושקושון שלי אתה. השם יברך אותך. אומרת התורה, איך מקבלים משיח? מי יקבל משיח? מי יזכה לראות פני משיח? בכל עת יהיו בגדיך לבנים. זאת אומרת, משיח יגיע בערף עין, כערף עין, בשנייה, לא בלי הכנה. ואז כשהוא יגיע, אם לא תהיה מוכן, לא תזכה לראות אותו. איך צריכים להיות מוכנים? עם איזה בגדים? לבנים. אז אם המשיח עכשיו מגיע, אולי בגלל הסוואטשר שלך כפרה עליך, אתה אולי קצת תזכה, חייצי, שתבח שמולד. אני לא יודע, אולי קצת. אנחנו כולם לבושים בלבן? לא. אז לא נזכה? לא. לא. אומר הרד"ק, שנאמר בכל עת יהיו בגדיך לבנים, מה הכוונה לבגדיך? אומר הרד"ק, בגדיך הם מעשיך. הבגדים זה מעשי האדם. שיבוא משיח, אדם צריך להיות מוכן לקבל פני משיח ולזכות לראות משיח. אפשר רק על ידי תנאי אחד, שיהיו מעשיך לבנים, שיהיו מעשיך טובים, שיהיו מעשיך טהורים, שיהיו מעשיך נדיבים, שיהיו לך מעשים של רחמנים. כי אם לא, גם אם תהיה לבוש כולך בטלית לבנה וכולך לבן, ואתה עם מעשים מכוערים, לא תזכה אפילו לנשום ולהריח משיח. כי משיח לא גואל אנשים רעים. משיח לא גואל אנשים שחורים. משיח גואל אנשים לבנים. מי הם אנשים לבנים? שהמידות שלהם טהורות, שהמעשים שלהם טהורים, שהם אנשים שעושים, מלבינים ומנקים. מה זה מלבין? מה זה אדם עם מעשים לבנים? שאתה רוצה להגיד לי על צבע נקי, מה זה נקי? לבן. שאתה רוצה לי על אדם שעושה דברים רעים, מה אתה אומר עליו? אדם שחור. שאתה רוצה להגיד לי שהחיים שלך על הפנים, מה אתה אומר? החיים שלי שחורים. ושאתה רוצה להגיד לאנשים איזה חיים, אור יש לי, החיים שלי לבנים. שאתה רוצה להראות נקיות, מה אתה אומר? שחור או לבן? לבן. אומרת התורה, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. שנאמר, מעשיך יהיו לבנים. שואלת התורה שאלה, בני אהוב שלי. המזמין של השיעור, עמית. התורה שואלת שאלה.
למה בגדיך? היית כותב מעשיך? היית כותב, המעשים יהיו לבנים. למה אתה כותב בגדים? למה אני צריך להבין דבר מתוך דבר? נכון שאני מצווה על הגמרא בשבת למד א', הוצאת הדבר מתוך דבר, ישאל השם, קבעת עיתים לתורה, פלפלת בחוכמה, הוצאת הדבר מתוך דבר, אתה הבנת ממה שאמרתי, מה שרציתי שתבין, אתה פיתחת את המוח, תגיד לי ישר, מה עשיך? למה אתה אומר לי בגדיך? אומר, איזה חידוש לשיעור הזה. אומר, כי הרי הבגדים של האדם מעידים עליו. מה מעיד על האדם? הבגדים שלו. אדם שרוצה להראות לך שהוא צבאי. עם איזה בגדים הוא בא אליך? שפריצים של צבע אשר נרלעת. אדם שרוצה להראות לך שהוא תותח על. נגיד עכשיו, נגיד איזה בא עכשיו בחור איתך לפגישה. כן? והוא ידוע שהוא עבריין בכיר. אז הוא לא יבוא לך עם, הוא יבוא לך עם פולשר, למה הוא קריש. נכון? הוא יבוא לך עם נעל, נכון? של תנין, הוא הולך לשתות לך את הדם, נכון? הוא בא לך עם גנים שזה, נכון? עכשיו, נכון, נכון? עכשיו, מאמן, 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 איך אמור להתלבש, נכון? האדם עכשיו שהולך עכשיו לאירוע, איך הוא מתלבש? חתן, איך מתלבש? בגדי חתן. איך אני יודע עכשיו שמכל האירוע הזה, זו הקלה. איך היא לבושה? אדום, ירוק, לבן? צבעי גאווה? לא! מה, איך הוא לבוש? לבן! היא לבושה בלבן! למה? למה קלה בלבן? מה הבגדים שלה עכשיו מעידים עליה? שהיא קלה. מה כתוב על קלה ביום חתונתה? שכל עבירותיה מתפוקקים ביום חופתה. מה זה אומר? כל העבירות שלה, הקדוש ברוך הוא אומר, היום כל העבירות שלך בפקק, בתוך הבקבוק אני סוגר, בתנאי שלא תעשי אחרי שתתחתני. עכשיו את נכנסת לחופה, תאורה, לכן את בלבן. זאת אומרת שהבגד מה מעיד? על האדם, על טבעו. מה כתוב? בגד, בוגדים, בגדו. למה שלוש פעמים המילה בגד, בוגדים, בגדו? כי בגד מעיד על מי שאתה. דעו לכם, הגמרא אומרת, איך יודעים כמה אישה הזו, כמה אישה הזו, אלישה, כן? כמה אישה הזו משמחת את בעלה, לפי הבגדים שהיא לובשת לו. עכשיו הוא בא הביתה, נכנס הביתה, ואשתו עכשיו, השתבח שמו לעד, זה, אני לא יודע, לא מבין את זה, אני עד היום לא מבין את השיטה הזאת, היא יוצאת החוצה, כולך יפה רעייתי, ומומן בך, בבית, לובשת את החולצה של החברת חשמל שלו, של המפעלי נייר, יש לנעל מדוזה, סבא שלי שכח אותם בארון, היא משתמשת לאקונומיקה, אתה נכנס הביתה, אתה פוגשת, פאטמה מאבו ז'רקה לז'רקה, והיא כזה, כולה כזה, אומרת לך, מה קורה חיים? וכולה אקונומיקה וריח של השם ירחם, ריח של פלטפורמה שלא יודע של מה, והיא כזה, כולה השתבח שמול עד, יש לה ריח של האום מהקיק בוקסר עם הזהבה בצ'כי, ואתה אומר לעצמך, אימא לב, אבא לב, מה זה? שימה זה? הולכת, יוצאת עם חברות, הולכת להתקלח, יוצאת מהבית, אימא לב, איפה את יוצאת ככה? ככה היא צריכה לקבל אותי שבאתי הביתה. למה? איך גבר נמשך אחרי אישה? אומרת הגמרא, אחר מלבושה. יותר מאשר לכל דבר בעולם, גבר נמשך אחרי המלבושים של האישה. לכן אישה מצווה להתלבש צנוע. למה? כי אם היא תתלבש צנוע, מה היא מראה על עצמה? שאף אחד לא יכול להתקרב אליה. לא עלינו, לא עלינו, יש פה ילדים. אבל שגבר הולך לאיזו אישה שהיא מוכרת מזונות. הוא לא עובד במאפיה, הוא עוסק בגויאבות. הוא לא עובד, השתבח שמו לעד. כשאתה בא לאישה, השתבח שמו לעד. ועכשיו היא מתעסקת בזה, איך היא לבושה? עם כיסוי ראש? איך היא לבושה? עם חצאית פליסה? עם נעל בובה? איך היא לבושה? דודו, אתה יכול לעזור לי? לא נעים לי, דודו. איך היא? לא לבושה! היא לא לבושה, אבל מינימלי. למה? היא מעידה על עצמה, אני השתבח שמולד. למה? בגד בוגדים,
בגדו. ראית את המלכה אליזבת פעם עם לבנים? לא, לא מתאים. למה אני מלכה? מלכה לא יכולה, חס ושלום, להוריד מערכה. מה מוריד מערך האדם? הלבוש שלו. עכשיו יכול להיכנס לפה האדם הכי תלמיד חכם. אתה קודם כל, אתה לא יודע שהוא תלמיד חכם. איך אתה מחזיק ממנו? אתה רואה פתאום כובע, ז'קט, עניבה, משקפיים, משתבח שמול, את פותח ספר, זה, זה. אתה ישר אומר, צדיק, צדיק. עכשיו יכול להיות שהוא צדיק, אבל הוא לבוש. לא יודע עם איזה מכנס, מרובעים, נעל, סנדל, אני יודע של... איך זה נקרא פעם היה את הסנדלים האלה? לא, לא, לא דפנה, דפנה, לא? מהקיבוץ דפנה. היה פעם את זה אל פיל, פיל, איך זה נקרא? פילי. לא שנהנו אתם בדור של... דבר עם דור שלא יודע אם אתה מדבר איתו. דור שלא ידע את יוסף יורם. איך אדם בעיד על עצמו? המלבושים שלו, עורך דין, איך מזהים אותו בבית משפט? שחור לבן, עניבה שחורה, גלימה. שופט, איך מזהים אותו? עם הפאה של הדרדסה, בנו איך זה נקרא הפאה הזו, נכון? שאלה של האמיר זה, נכון? איך מזהים פרוצה בשוק? לפי הלבוש שלה. לכן אומרת הגמרא, בכל עת יהיו בגדיך לבנים. מה זה בגדיך? מעשיך. איך אדם יכול לבוא נקי לקדוש ברוך הוא? על זה שעובד על מידותיו. על זה שעובד על המידות שלו, על זה שהוא לא מושחת במידות שלו, על זה שהוא תמיד, תמיד, דודו, תמיד, תמיד, תמיד עושה רק טוב לאחרים. תראה איזה דור נהיינו. תסלחו לי שאני אומר את זה, קהל קדוש. תסלחו לי שיש כאלה פה שכנראה לא יקבלו את זה, אבל אני ממש לא סופר את זה. תסלחו לי שיש בדור שלנו אנשים שמעריצים מבקרי מסעדות. גועל נפש. קריית ים, גועל נפש שאתם פותחים יוטיוב או כל אתר ואתר והולכים למסעדות על פי ביקורת של מטומה, מתונף, מנובל, מנובן, שהוא קובע אם המסעדה טובה או לא טובה. גועל נפש. אתם יודעים מי הטיפשים הכי גדולים? אלה שמכניסים את המבקרים לתוך המקום שלהם. גועל נפש שבן אדם יכול לקבוע ולהחליט לי שתבינו. עשרות מסעדות נסגרו במדינת ישראל רק בגלל ביקורת של מבקרי מסעדות. מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? איך אתם מעזים להאמין למבקר מסעדה? הרי על טעם וריח אין מה להתווכח. ומה שיכול להיות טעים לך, לא טעים לי. ומה שיכול להיות יפה לך, לא יפה לי. ומה שיכול להיות מתוק לך, לא מתוק לי. אז אתה מרשה לעצמך לקבוע, מגעיל, דוחה, זוועה, לא, כן, מי אתה? מי אתה שהורס משפחות שלמות, פרנסה של מאות עובדים ואנשים? מי אתה? לא טעים לך, אתה תחליט. לא טוב לך, אתה יודע. מי אתה שתוציא לשון הרע כזה גדול? אכפשה, דיבה. אלה מתונפים. איזה דור הגענו? שאנשים קובעים טעים או לא טעים, טוב או לא טוב, וגומרים פרנסה של אנשים. יש לי בחור בחדרה, אומר לי, הפיצה ב-20 שקל פה אצלי, יותר טעימה לי מפיצה ב-90 שקל של מותג. יבוא אחד יגיד, לא, זה 20, זה איך, אל תאכל שם. גמר את בעל המסעדה. אדם הלך למסעדה, היה לו יפה, היה לו טעים, הייתה לו אווירה טובה. בעל המסעדה מתפרנס. יש לו מי לפרנס את המשפחה שלו. איך אתה מרשה לעצמך לבוא לבקר מסעדות? ויש כאלה שעוקבים אחרי זה, מעריצים את זה, מהללים אותם. אם הוא אמר טוב זה טוב, אם הוא אמר לא זה לא, והוא גם משתף את זה. תשתף הרצאות של רבנים, תשתף מוסר של רבנים, תשתף תקצירים של מוסר. אתה משתף לי מבקר מסעדות? אתה שותף לרצח של בני אדם שבסוף תולים את עצמם. מה נהיה לנו? תתעוררו!
כל מנוול נהיה מבקר. כל אחד קובע לי מה טוב לי, איפה לקנות ואיפה לא. אנחנו לא שמים לב, אנחנו הורסים אחד את השני, ועוד מדברים על משיח. אתה תראה משיח, אתה דוחה את המשיח. אתה לא משיח, אתה מסריח. משיח לא מחפש את הבגד היפה שלך, הוא מחפש את המעשים היפים שלך. בושה וחרפה. אמרתי למישהו, אני הולך לאיזה מקום כזה וכזה, אמר לי פלוני אלמוני אמר שלא להתקרב. אמרתי לו דווקא אני הולך, ונהניתי מכל רגע. אם זה כשר, איך הוא אמר לי, הוא אומר, אני בהלם שזה קצת טעים, קצת טעים. למה אני בהלם? כי זה כשר. איזה תינוף. אחרי מה אנחנו הולכים? אחרי מושחתים? אחרי מנוולים? אחרי מי? איך נקבל משיח? איך נזכה למשיח? עם בגדי יציאה יפים? לא! עם מעשים יפים! אתם חושבים שכיפה זה עיקר? אתם חושבים שכיפה וכובע ושקט זה עיקר? אנשים באים לשיעור תורה, מתווכחים עם הרב בשיעור תורה. לך לכנסייה! מה אתה בא לשיעור תורה מתווכח? יש לך משהו להגיד? חכה בחוץ, תגיד לרב מה שאתה רוצה. לא מתאים לך, אל תבוא. אתה לא אוהב לשמוע, למה אתה מגיע? לא מתאים לך, לך לכנסייה. איפה הכבוד? איפה הטיפת כבוד לבני אדם? להשפיל ולהלבין בשם האני מבין אחרת ממך? מי הרשה לך? יש לך כיסוי על הראש, אז את יכולה ללכלך על כולם כי אין להם? היא פרוצה, היא מפילה, היא ככה, היא מפילה, בגללה נופלים, הם חוטים, היא מחטיאה. כי יש לך כיסוי ראש? זה שיש לך כיסוי זה אומר שמותר לך לרדת על כולם? תתפללי שגם לה יהיה. תבקיע לה שגם היא תזכה. היא יותר טובה ממך, את יודעת? למה אתה אומר את זה? לא אני, אני התורה אומרת. מי צריך כיסוי ראש שאין לך ראש? למה כיסוי ראש את מלכלכת על כולם? הרי כיסוי ראש מסמל משהו מסוים. והוא מסמל קודם כל, אני בן אדם מעל כל האדם. אני מעל האנושיות. אני של השם יתברך. ככה מתנהגים בעלי כיפות וכיסויים. אתה חושב שיש לך כיפה וכיסוי ואתה שומר שבת תזכה למשיח? אני אומר לך שלא. אם אתה לא בן אדם, לא בעל מידות, לא בעל רחמים, לא בעל נתינה, לא בעל צדקה, לא בעל נדיבות, מי יזכה אותך? אם אתה חצוף, אז יש, אז אתה רב. נכנס למקום של פיצוחים, לוקח קופסאות, אומר לה, הוא, אני מזכה אותך שאני בא לקחת ממך, אני מזכה אותך, אומר לו, רבנו, מה זה? לא שחס שלום, אני מי? אני כל החיים שלי לומד ורוצה להיות יותר טוב. הלוואי שאני אזכה להיות טוב. כל פעם שאני בא לקירת ים, דודו הסאביץ שם לי 800 קופסאות של התבלינים והפיצוחים והממתקים שלו. אני אומר, דודו, חיים שלי, אני יודע שזה עולה הרבה יותר מה שאני אתן לך. אני זורק לו 200, 300, לא יודע, אני אומר לו, דודו, לא נעים לי, אני אוהב אותך. מה פתאום, מה זה? מה זה הפרנסה שלך? אני לא אקח. אפשר להזמין פעם אחת, פעם שנייה, להריח, אין בעיה, גם אני מארח אצלי בבית. אבל דודו, זה הפרנסה שלך. נראה לך שבגלל כובע, אני אנצל אותך? בגלל המעמד שלי, אני אשוק אותך? אז מה אני מייצג? אני מייצג מה? תורה מכוערת? מה אני מייצג? דת מנוצלת? מה אני מייצג? גועל נפש? אני לא מייצג את זה. אני מייצג להיות בן אדם. ואם אני לא מייצג להיות בן אדם, אז מה זה שווה? מה אתה חושב שהשם יגל את הז'קט שלי? את החולצה הלבנה שלי? את הצעיף? את הכובע? הוא יגאל אותי בזכות מעשים שלי. ואם יש לך מעשים של גואל, לא תיגאל. כי גאולה וגואל וגואל זה אותם אותיות מלבד עין ואלף. מה נראה לכם, דודו? נראה לכם שאלה שמניחים תפילים שומרים שבת והם מקללים אחרים, מבזים אחרים, משפילים אחרים, הם יזכו לגאולה? הם יזכו לראות משיח? הם יזכו לראות אולי אני לא יודע מה, או את המונדיאל הבא, גג.
לכן אומרת התורה שלא ניגרר אחרי בני אדם משחיתים ומחריבים, אפילו שהם בעלי דת, אמונה, כיפה. כי הקדוש ברוך הוא לא מחפש דתיים. רבותיי, קריית ים, בני, בן דוד האהוב שלי, עמית, חיים שלי, הקדוש ברוך הוא לא מחפש דתיים וחרדים. סליחה שאני אומר את זה, שיושב פה מולכם, הקדוש ברוך הוא לא מחפש כמה תורה אתה יודע, וכמה בקי הלוך ושוב אתה יודע, וכמה כללים בשולחן ערוך איך ללמוד אתה יודע. הוא לא מחפש את זה, רבותיי. אני מתחנן אליכם, תבינו את השיעור. השיעור הוא סיבה אחת שאני כאן היום. הקדוש ברוך הוא לא מחפש דתיים. הקדוש ברוך הוא מחפש אנשים. להיות איש. אל תעשה רע לאף אחד. אל תפגע באף אחד. אל תרמוס אף אחד. תילחם עליי. מי שנלחם בי, תילחם בו. תאהב אותי. תשנה אנשים להיות קרובים אליי. שני אנשים להיות טובים אחד לשני. תראו איזה דור נהיינו. אחד גומר פה את השני. אחד פה גורר את השני למקומות של שחת. אחד פה מלווה לשני. אחד פה מוכר סמים אחד לשני. אחד פה מבקר את השני. הורס את השני. מלכלך על השכן שלו. שופט את החבר שלו. מה נהיה לנו? זה אנושי? איפה האנושיות? מה אתה חושב? השם בוחן אותך לפי גודל הכיפה שלך? השם בוחן אותך לפי גודל הידע שלך בתורה? השם בוחן אותך לפי הגודל של הרחמים שלך? של הנתינה, של החסד? של אהבת הזולת שבך? דע לך סנה לחברך לא תעביד. אל תעשה לחברך מה ששנו עליך, כי זה יחזור אליך. הכל יחזור אליך. ולמה שיחזור אליך? אתה תחיב למישהו, יחיבו לך. איך יגלו אותך? איך יום אחד אתה תצא מהמקום הזה? כי אתה הוצאת פעם אנשים. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנה. כל החיים האלה זה גלגל. זה גלגל. למה זה נקרא גלגל? כי בגל הראשון זה אתה עושה, בגל השני זה חוזר אליך. חיים זה סיב קרוסלה. אתה תגרום למישהו להתאבד, יתאבדו אצלך. אתה תגרום למישהו ליפול, יפילו אותך. תתעוררו, קריית ים. לא משתווה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא משתלו, שווה לי כל התורה הזו, אם לא תהיו, גם תנא דבאליהו. מה אני מבקש ממכם בניי? שתהיו אוהבים אחד את השני ומכבדים אחד את השני. מותר לך לא לקבל ממני, אבל תכבד. אם אתה אין לך כבוד, סימן שאתה איבדת יהדות. איבדת אותי. קודם כל אני מבקש ממכם בכל לשון של בקשה. אני מתחנן אליכם אחרי השיעור הזה. דלך אומרת התורה, שני חבלים זורקים הם זה לזה. יש שני סוגי חבל. חבלי לידה כחבלי משיח. היית אומר חבלי לידה כמו משיח, או היית אומר לידה כמו חבלי משיח. למה פעמיים חבל? אומר, כי בזמן שיבוא משיח, התקופה תהיה קשה כמו אישה יולדת. אישה יולדת קשה לה? יש נשים מתו בלידה. נכון? נשים מתות בשעת לידתה, נכון? זה נס, אישה יולדת ושר... נס, איפה כתוב? המדרש אומר, אישה בזמן לידתה מוציאה מרחמה את בנה, מוציאה מהרחם את הבן שלה, וחיה ומחזיקה בידיו אותו, רחל לא זכתה בבנימין. אומרת הגמרא בגדר נס, חייבת ברכת הגומל, הלכה בשולחן ערוך. את ילדת? את עברת נס? ראית כמה זה קשה ללדת? ראית כמה זה לא פשוט ללדת? ככה יהיה לא פשוט שיבוא משיח. יהיו פה צירים, יהיו פה צרות, תהיה פה ירידת מים. מה זה ירידת מים? ירידת התורה. תורה נמשלת למים. התורה תהיה על הרצפה, היא תרד למטה. יהיו פה צרחות, הורים פה קוברים ילד בקריית ים.
ילד בן 17. הורים פה נמצאים, אני לא יודע מי הם. קברו פה ילד. במקום שילד יקבור אבא, אבא קובר ילד. למה? כי אנחנו בדור של חבלי לידה. אנחנו בדור של צרחות. אנחנו בדור של צירים, של כאבים. ומי עושה את זה? אנחנו עושים את זה אחד לשני. אבל האדם הוא יצר מטבעו. נכון, צריך לעבוד על זה, יורם, חיים שלי. תסביר לאנשים. שמה אני בא לפה פעם בחודש, חיים שלי? אני אומר לך את האמת. האדם הוא יצר אמיתי, ומי שאומר לך לא, הוא שקרן. יורם. אני אגיד לך למה, לך שמרת אלס לי, סוסית, וואלה, למה יש לך מרת אלס בלינו? יורם, אתה רוצה לשמוע מה שאני אומר את זה בשורים האחרונים? שתסתכל עליי, אתה אוהב אותי, אני יודע, זה הדדי בינינו. תקשיב, אתה יודע מה היום נהיה הטרנד? אתה רוצה לשמח את החבר שלך? ספר לו כמה רע לך. ידוע. בגלל זה אני אף פעם לא סיפרתי ולא מספר. היום, כדי ש... היום כדי שמישהו ישמח בשבילך או איתך, ספר לו כמה אתה גמור ורע לך. רק ככה אתה תשמח אותו. אתה מבין? תראה לאיזה דור הגענו. דוד בן גוריון, אמך שמו, אמר בפה שלו, כך הוא חינך דור שלם, תבין, כולנו מחונכים על בן גורגור. אתה יודע איך הוא חינך אותנו עם מוסר שהוא הביא אותו. מה היה המוסר של בן גורגור? גם לאלה פה שקשה להם לשמוע את זה. אתה יודע מה הוא אמר? שנפטר בן צבי, הנשיא, זה שהיה ראש ממשלה תחליפי, אתה יודע מה הוא אמר עליו? הוא לא יבוא להלוויה שלי. אז למה שאני אלך להלוויה שלו? גדלנו על המשפט הזה. תבין לאיזה דור רצו לחנך אותנו. מה ששלי, שלי, ומה ששלך, שלי. זה הדור שלנו. אנחנו באנו מחינוך אחר, של פרקי אבות, של מי הוא צדיק, שמה ששלי שלך ושלך שישאר שלך. מי היום כזה? אתה יודע, ספר לכם מה שאני שתף אתכם בכאב שלי. הרי אני כל השיעורים שלי מדבר מדם ליבי. יכולתי לבוא לספר פה סיפורים, להיות נחמד, הוא שם יאהב אותי, חייך אליי. לא יגיד עליי למה הוא ככה מדבר, למה הוא ככה ענה, לא מבין אותו, למה? למה שישאל עליי שאלות? וואלה שאהב אותי, תגיד איזה חמוד הוא. למה שיהיה לו לגבי איזשהו תהייה, בסדר, לא בסדר. אני יכול לבוא לספר כמה סיפור, הולך את הביתה, יש הרבה עושים את זה, שתבח שם הולד. אני לא כזה, אני מדבר מדם ליבי. למה? הנה, תראו, שתבח שם הולד, קריית ים, מאות אנשים, אין פה כיסא אחד פנוי לשבת. אתם יודעים למה? לא כי אני יודע יותר ממישהו אחר, לא כי אני גדול ממישהו אחר. כי אנשים יודעים, מכירים את הלב שלי. כשאני בא לשיעור, אני מוציא מהלב שלי החוצה. אני מוציא את הלב שלי שם על הספר, על השולחן. ואתם יודעים, אני רוצה להגיד לכם משהו שלכולכם אולי כואב. לי לא כואב. היום אני רוצה להגיד לכם הפוך. לי לא כואב. היום שלחו לי הודעה. אני מקווה שהרב ידבר על זה. אני יושב ובוכה. בסדר, אני מבין אותך. בכיתי על זה, אני עדיין בוכה על זה. אבל אתה יודע מה, בני בן דוד? הרוב שלי. אחרי שראיתי את הפרסומת הזאת, לא כואב לי. אתה יודע על מה מדבר? פרסומת של משרד החינוך. משרד החינוך מפרסם מורים, שלל מורים ועשרות מורים להטאבים. מורים שמתוודים שבשעת השיעור שלהם ובשעת עבודתם, הם משתפים על נטייתם את התלמידים בכיתתם. ועומדת בחורה ועוד בחורה ועוד גבר ועוד גבר, והוא מודה על נטיותיו ומסביר ומצדיק. ואומר שאין בזה רע, ההפך שווה לנסות. בכל בתי הספר במדינת ישראל, ואנשים שלחו לי, אמרו לי, בבקשה דבר על זה רבנו, ואני רוצה להגיד לך, אני אדבר על זה לא מתוך כאב, לא כואב לי. למה? אני שמח. שמח? רונן שאולו, ואתה שמח? כן. למה? כי כמה שנים אני צריך להעביר ילדים לבית ספר תורני, חרדי, לא ממלכתי, לא לאומי, לא חולני, סליחה, חילוני, עוד דבר, כמה שנים אני צועק, תעבירו ילדים למקום שמלמדים תורה, תלמוד, מוסר, ספר, ערכים, דרך ארץ, כיבוד הורים, אהבת לך כמוך, כבוד האדם לחברו. איפה לומדים תרבות היום? מה התרבות היום של החילונים? תרבות שיותר גרועה משל גויים. אז אני לא כואב, דודו סייביץ', אני שמח. אתה יודע למה? אולי זה יגרום להורים נורמליים פה להגיד, יש גבול? אני הבנתי.
הם הולכים עד הסוף, הם רוצים לפרק את הילדים, הם רוצים לגמור את הילדים, הם רוצים לשבש את הילדים, לא לוקח סיכון. יש בתי ספר תורניים, יש חבדניקים, יש יותר, יש פחות, יש, אני מעביר את הילדים שלי, שלפחות יהיה סיכוי שעדיין יוצאים נורמטיביים. אחרת הם ייצאו משובשים. ממלאים בתי ספר במורים כאלה. תראו פרסומת יצא של משרד החינוך. לקבל את המורים באהבה ולשמוע להם ובהצתם והילדים, והפכו את הילדים למשוגעים. איפה? במדינת ישראל. כמה אני צועק? אתם, לאן אתה שולח את הילד? מה מלמדים את הילד? מה זה? איפה הצניעות? איפה הקדושה? בן ובת בגיל 12 בשירותים מיישנים ונוגעים. מה קרה לנו? לא שמו 9 שנים, אני צורח. היום אני אומר, משרד החינוך עשה עבודה מדהימה. הוא נתן לכם להבין. אם תשאירו את הילדים שם, הם לא ייצאו לכם מהארון, הם יפרקו לכם את הארון. תאמין לי. אומרת הגמרא, תן לרשע לעשות עבודתו, רק תזכירנה. תן לרשע לעשות עבודה, רק תזכיר לאנשים מה הוא עושה. הם לא רוצים להבין שאתה צועק. אומרים שאתה שלילי מדי. אז רק תראה להם את השליליות, ושיבינו איפה הצד השני החיוביות. השתגענו, דודו. במקום למד ילד בבית ספר על אהבת החבר, כבוד הזולת, רחמים, מה מלמדים אותם? שקריות בלילה זה לא של תלמה. ואין בעיה לנשוך. רק עם שיניים חדות. דינת הסב. דינת השונא תורה, יהדות, ערכים ודרך ארץ, הפכו אותנו לחולים, משוגעים, סוטים. הכניסו לנו תכנים שנהיה חולניים. תתעוררו, קריית ים. תתעוררו. תקשיבו לי, קריית ים, תתעוררו. אתם יודעים מה אני גאה באנשים שנשארים בשיעור שלי? שהם אחרי השיעור הולכים להשתנות. כי מי שלא נשאר בשיעור, סימן שרוצה לשאר אותו דבר כמו שהוא בא לפה. אצלי לא חוזרים הביתה כמו שבאים. אצלי הם באים ונשארים, בעזרת השם משתנים. תשתנו. חלס לזרוק חבל. תפסיקו, זרקו חבל אחר. אחד לשני זרוק חבל היום. איזה חבל? תליה. חבר בא לחבר, אומר לו, שמע, אני מצב על הפנים. מה קרה? אני בדאון. בוא אחי, בוא אני אביא לך חומר, אני אסדר אותך. איזה חומר? משהו כפרה עליך? אתה שוכח מכל הצרות. קושקושון שלי. אתה אח שלי, אתה אח שלי. אתה אח, אח. איזה אח, איזה טרח. לוקח אותו, מביא לו חומר, מגלגל לו, ההוא. נו, איך אתה? וואו, וואו, וואו. וואו, אחי, שובח. תגיד לי, מה זה יין? מה, אתה מפגר? גמרת את החבר שלך. כל נפילה שלו זה יש ירוק. מהירוק זה יגיע לחום, מחום זה יגיע לשחור, משחור ללבן, מלבן לשקוף, ואז הוא יתלה את עצמו. לאן אתה מגיע? מה, אתה זרק לו חבל? אז מה לזרוק לו, רבנו? קח אותו לשיעור תורה. תן לו לא חבל תליה. תן לו חבל הצלה. בחיים יש שני חבלים. חבל תליה וחבל הצלה. כנגד חבלי לידה וחבלי משיח. מה אתה נותן לו לסבול ולצעוק? תן לו חבל שיציל אותו. תראה לו את הפנים האמיתיות, את ההצלה של העולם. ההצלה של העולם זה רק תורה. רק חסד. במלחמת גוג ומגוג, במלחמת המלחמות באחרית הימים, שני אנשים ינצלו, שמקיימים שני דברים. מי הם? מי שמתעסק בתורה וגמילות חסדים, ולא תורה לאלה שיושבים לומדים, לאלה שמה שהם למדו הם מקיימים. כי אם תקיים את התורה אתה תהיה ישר, ולא בכדי נקרא ישראל ישראל, כי אותיות ישראל זה ישר אל, ומי שהולך ישר עם האל, הוא אדם ישראל, הוא ישר, הוא יעקב. בני, אנחנו, גם למי שפה לא יסכים, מה זה יפחיד אותי? רבותיי, אני מודיע לכם, אם מישהו נפגע פה מה שאמרתי, מכל הלב אני אומר לכם, אני מקווה שפגעתי בול. אני לא מתנצל. אני חי את הציבור, אני חי את הבחוץ. אני לא יודע כמה אתם... יפי נפש, איך אמר בן, איך אמר בגין, נו אז כמה יפי נפש ייפגעו, יש יתקם להם האף, אני יודע מה,
אז יתקם להם האף. מה זה נרתעתי? אני אומר לכם, אני יוצא מבית העלמין לבית אבל, מבית אבל לבית אבל, לעוד בית אבל, ואני רואה איך אני רואה את הדור הזה, אני אומר, דודו, מה יהיה עוד שנה, שנתיים? עזוב, מה? מה היה לפני 9 שנים, זה כאילו לפני 900 שנה. ופה היום זה לא כל 25 שנה זה דור, היום כל יום זה דור חדש. כל יום יש פה שיגעון חדש. טירוף. אחד פה גומר את השני. מצלם את החברה שלו באיזה מעשה ביניהם לא צנוע. ואחר כך אומר לה, אם אתה תעזי, תעזי להגיד מילה. אין אחד שלא יראה אותך, תיזהרי. הולך מפיץ סרטון של החברה שלו לשעבר. זה אנשים, בני. זה בני אדם נורמליים. אחד פה גומרת, גורם לאחר להתאבד. אני יודע, לפעמים אני אומר לאנשים, מתי הרוע הזה ייפסק? אתה יודע? הקראתי מכתב של ההוא שהתאבד בחולון על הגשר. אז שלחו לי היום בצהריים מכתב, אם זה קשור לשיעור, רבנו תדבר. אמרתי, שלח, נראה. אתה יודע מה המכתב ששלחו לי, בני? אבא שלפני כמה חודשים התאבד. אתה יודע מה הוא כתב לגרושתו? אתה יודע מה הוא כתב לה? אני ידעתי שלעולם לא תעצרי. אני ידעתי שהרוע שלך יתגבר. אני יודע שברגע שאתם מתחרפנות, השטן נכנס אליכם. את יודעת שאני בסדר. את יודעת שאני... מכתב שלם הוא כתב לה. הגעתי למסקנה, מה שאני לא אתן לך לא יספיק לך. מה שאני לא יעשה לך לא יהיה טוב לך. מה שאני לא יעשה, את לא תצאי מרוצה מזה. אז החלטתי להפסיק את זה. כל יום... את משגעת אותי, כל יום את מטרפת אותי, אני כבר חולה, אני טרוד, אני חי במרור, אני חי בחוסר, אני חי באוטו, השארת אותי בלי כלום, ואת עדיין לא מסתפקת בזה. אני בערך קורא את מה שהיה כתוב שם. אז החלטתי לעשות מעשה אמיץ, לחנך אותך, להסביר לך שאני לא יכול יותר. ניסיתי להסביר לך 3.5 שנים, כמה קשה לי איתך, כמה כל מה שנתתי לך לא מרצה אותך, לא מספק אותך. החלטתי שיש דבר אחד בלבד שיעצור אותך. זה החבל. תלה את עצמו. אתה יודע למה, בני? כי אנחנו לא עוצרים עד שלא עוצרים אותנו. אנחנו לא מפסיקים עד שלא מפסיקים לנו. נהיינו אכזרים, ומי שלא מקבל את זה קריית ים, בפעם הבאה שאני בא, אל תבואו. כי השיעורים שלי זה מוסר. מתוך הספרים. כל יום, כל פעם שאני פה, מוסר חדש, נושא חדש. אף פעם לא מה שדיברתי מקודם. תמיד על נושא חדש. הנושא שלי היום זה, תכינו את הבגדים. תהיו מוכנים, במשיח. קרוב מתמיד. הוא לא נמצא בין מטולה לאילת. לא. הוא נמצא באדם הכי ישר בעולם. אני לא מכיר אותו. לא יודע מי הוא. אבל הוא ישר ולבן. הוא בא על חומר. הוא בא על חמור. אתם יודעים למה הוא בא על חמור? זה לא יהיה חמור. זה יהיה על החומר. אבל על חומר לבן. לא על החומר הלבן שאנחנו מוכרים ומשתמשים בו. הוא יבוא בתקופה של אנשים שעשו מהחומר דבר טהור. אתה חומר, דודו. אתה חומר ביד היוצר. התנאי שיבוא משיח לגאול אותך זה על החמור הלבן. שתהיה לבוש בלבן. שהחומר הזה מכף רגל ועד ראש יהיה לבן. שהחומר שממנו אתה בנוי יהיה טהור ונקי. אם אתה כזה, אתה מוכן לזה. אתה יכול להתלבש עם החולצה ג'ין שלך, כפרה לך. בסדר. עם הכיפה ועם מה שאתה רוצה. העיקר שהמעשים שלך יהיו לבנים. אני אומר את זה לחבר'ה שלי בכולל. אני אומר את זה לחבר'ה שלי בארגון. שלא תשפטו אדם לפי שחור לבן. אני מכיר שחור לבן קופים עם זקן. ואני מכיר אנשים חילוניים, חילוניים גמורים, מתלבשים עם טריקו, פשוטי עם, צדיקי יסוד עולם. כי לא הבגדים קובעים. המעשים קובעים. לכן אומר הרד"ק, יהיו בגדיך לבנים. אנשים חושבים שלפי הבגדים קובעים מי טהור ונקי. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בגד בוגדים בגדו. המעשים שלך קובעים. תהיה במעשים טהור ונקי. ראית אותה? מה איזה? מה, לא סובלת אותה? איך, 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 תראי את השפתיים שלה אלה. זה טבעי? לא נראה שטבעי, זה הזרקה. איך, ועשתה את זה מגעיל. או לא, זה איך.
איך, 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 היא גם איך, היא איך, איך, איך. איך אומרים אצלנו? פדשדי. יבוש, יבוש. עוד יום ועוד יום תגדל לך הבת, מה שעשית לבת הזאת, יעשו לבת שלך. קריאת ים, אהובים שלי. תכינו את הבגדים שלכם. כוונה, תכינו את המעשים שלכם. תבשלו אותם. תשנו אותם. שרפו את הרע. מה זה ביעור חמץ? תפסיקו להיות חמוצים. תפסיקו להיות חמוצים. תפסיקו להיות רעים. תפסיקו להחמיץ פנים לאנשים. תפסיקו להחמיץ אחרים. תפסיקו להחמיץ את המטרה. שרפו את החומץ. שרפו את החמץ. שרפו את ההחמצה. יש לנו הזדמנות בשיעור הזה. לבעוט פנדל בלי להחמיץ. בשביל לבעוט אותו ולהעביר שער וגול ולנצח. פשוט תבואו נכון לכדור. פשוט תדעו, השטן, השוער בשער שלא רוצה שניכנס לגן עדן, לאן הוא הולך לקפוץ? אם הוא קופץ ימינה, קח את הכדור שמאלה. אל תחמיץ. כי אנחנו בשלב האחרון של הגאולה. הזדמנות אחרונה. רכבת אחרונה. אתם יודעים מי יישאר כאן? לא החוכמס שיושבים ומתווכחים עם אנשים. ולא עם אלה שמראים שהם יותר חכמים מאחרים. ולא עם זה שיש לו בית כנסת. והוא הורס מתפללים. או קובע איפה אנשים ישבו. וכאן, אוי ואבוי מה שהולך היום. לא, לא, רבותיי. לא חרדי ולא דתי ולא דתי לאומי. אף אחד מהם לא יגאל, אלא אם הם באמת יהיו אנשים. כי הקדוש ברוך הוא רוצה בני אדם. על משה רבנו לא נאמר צדיק, אלא נאמר איש האלוהים. תהיה איש. תהיה כמוני. תהיה כמוני. קדושים תהיו, כי קדוש אני. תהיו טובים. שפכו אחד על השני מים טהורים. לא נמאס לנו. אתה רוצה להציל מישהו? אל תזרוק לו חבל שתהרוג אותו. זרוק לו חבל ותציל אותו. אתה רוצה לתקן מישהו? שב איתו, תסביר לו. תחנך אותו, תלמד אותו. אל תשפיל אותו. אתה רוצה כבר לבקר מישהו? תשבח אותו. תעלה את הפרנסה שלו. מה יכול כבר להיות? יגידו, אמרת מסעדה טובה. הייתי בה. נו ו... איך! וואלה, לי היה טעים, אחי. מה הפסדת בזה? כלום. מלפרגן אין מפסידים. אבל מחס ושלום, חס ושלום, לזלזל, יש הרבה מפסידים. הראשון שמפסיד זה אתה, הזלזלן, המזלזל שיזלזלו בך ויזללו אותך עוד בקרוב אחרי 120. תפסיקו לזלזל באנשים. תפסיקו להפיל אחרים. אתם יודעים את מי הקדוש ברוך הוא מעלה? את מי שמעלה. ואת מי הוא מוריד? את מי שהוריד. כל ראש עיר במדינת ישראל שעלה על חשבון אחרים נפל מהר והתרסק. התנאי לעלייה כדי להישאר למעלה, אל תדרך על אנשים בדרך. של נעליך מעל רגליך! משה! אתה עומד לעלות! נו, מה הבא? תוריד נעליים! למה? כי מי שהולך יחף מרגיש על מה הוא דורך. מי שהולך עם נעליים לא מרגיש על מי הוא דורך. אתה רוצה לעלות? לא בתנאי שאתה דורך על אנשים בדרך. תחפש, זה אם אני דרך זה יחב. זה קוץ, לא, לא, אני הולך רק איפה שלא כואב. לא דורך על אף אחד. תוריד נעליים! לא תוריד, תדרך. תדרך, אני אדרך עליך. תיזהר. אדמת קודשי. אנשים פה קדושים. תפסיק לחלל אותם. אל תהיה כמוהם. תשאר משה. תשאר אני. כי משה בהיפוך, את זה חידש לי הבן שלי, ליאור שאולוב, שהוא מצלם היום, שמשה בהיפוך זה השם. את זה הוא למד שהוא היה אצל הרב אליהו ברונר, תחת שרביטו של הרב מרן קניאבסקי, זצל. את זה הוא למד בגיל שהיה בן 9, כיתה ג'.
אתה מבין מה לומדים ילדים בתלמוד תורה? שמשה איש האלוקים. משה זה השם בהיפוך. למה? כי הוא היה ענב. הוא היה צנוע. הוא היה בעל מידות. הוא לא היה דורך על אף אחד בדרך. ובבית הספר החולניים לא מלמדים על משה. שם מלמדים על מוסה. שם מלמדים על מוזס. שם מלמדים את התורה החדשה, את ה-New Bible. שם מלמדים שמשה רבנו זה היה הרצל. ורבי טרפון זה נחמן שי ביאליק שין דלת בית באלף ממשין. לא יודע מה. גמרו אותנו. ראשית אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהוזמנתי עמית. תודה רבה על החלק בארגון ובשיעור הזה שלקחתם בו חלק. תודה רבה שזיקיתם אותי לדבר על הנושא הזה בלי חס ושלום לחשוש או לרגע אחד מי יישאר ומי לא, מי שנשאר הרוויח. אתם יודעים מה הרוויח? שאולי אחרי השיעור הזה הוא ישתנה, הוא ישנה. הוא ישנה את הבית ספר של הילדים שלו. הוא ישנה את מהות חייו. הוא ישנה את הפרנסה שבה הוא מתפרנס. הוא ישנה את ההתנהגות כלפי החברים שלו. הוא ישנה, הוא ישתנה. כי אם לא נשתנה אחרי השיעור הזה, אנחנו עוד נאכל אותה. נאכל אותה בגדול. כי מי שעושה רע, חוזר לא רע. מי שעושה טוב, חוזר לא טוב. איך אמרה לי היום מישהי? למה הוא מקלל? אמרתי לה, לא, לא. הוא לא מקלל. הוא רק אומר את מה שכתוב. מי שמאמין בתורה, צריך לדעת. מה שכתוב בה, אמת לאמיתה. גם אתה לא רואה היום, אצל הקדוש ברוך הוא אין רק היום. יש גם מחר. ומה שהראית לאנשים היום, אתה תראה מהשם בחזרה מחר. אל תעשו רע. רע לא משתלם. נכון, אנשים מחזירים רע על טוב. צודק. אז רבנו, לעשות טוב. לא, לעשות טוב. אבל למה? כי השם מחזיר טוב. אדם לא מחזיר טוב. השם מחזיר טוב. וישלם השם גמולכם. וייתן לכם שכרכם, על הטוב שאתם עושים ישלם לכם טוב, אמן ואמן. קריית ים, לא סיימתי. אבל רגע לפני שאני אסיים, יש לי כמה דברים חשובים להגיד לכם. ראשית, קודם כל אני אוהב אתכם. כתוב את אשר יואב השם, יוכיח. לא באתי להוכיח אתכם, כי מי אני קטן מכל האנשים. גם אני כמו אודי שלימיני. אודי המתוק, זה שיושב כאן, גדל איתי מגיל שנתיים בגבעת אולגה. אודי זה אח קטן שלי. אמא שלו, שהיא בשבילי כמו דודה, השתבח שמו לעד, על השם של אמא שלי גם, סופה, אחותו אורטל. גדלנו ביחד. אודי מכיר אותי עוד ששיחקנו פוקר. אודי מכיר אותי שהיינו משחקים קט רגל, והוא אמר לי, בחר אותי, תהיה לי עושה איתך, שתבח שמולד. אודי זה אחד שגדל איתי, ודווקא מהמקום שאני באתי, מהמקום הכי למטה שאני הייתי, אני יודע איך יצאתי משם, ואיך התעליתי ועליתי ולאן הגעתי. אני לא שוכח מאיפה באתי. בגלל שאני לא שוכח מאיפה באתי, אני מזכיר לעצמי את זה גם בשיעורים שלי, כמו היום. אני שיניתי. עברתי לצד השני. בקטע הטוב, כן? זאת אומרת, יום אחד עברתי מהשם, נהייתי עבריין, כי מי שעובר מהשם הוא עבריין. מה זה מעבר? מה זה עבר? שורש המילה עבר זה עבריינות, עבירה. כל מי שעובר עבירה הוא עבריין. אם אחד עכשיו עובר עבירה תנועה, אז הוא עבריין, תנועה. אז אנחנו היינו, עברנו מהשם עד גיל 26, היינו עבריינים להשם. אבל הקדוש ברוך הוא אוהב את העבריינים. שובו בנים שובבים. מה זה שובבים? זה לא ילד בגן שאמר לגננת פו, פו, זה לא שובב. שאנשים חושבים שזה ששבר את הקרוסלה בגן שעשועים, איזה שובב, לא. רש"י כותב, מי הם בנים שובבים? בנים עבריינים. אלה שעוברים עבירות עברו על ציווי השם. אז כן, עברנו ועכשיו אנחנו עוברים בחזרה. מה זה עוברים בחזרה? אנחנו חוזרים לשורשים. איך זה נקרא? לחזור. מה זה לחזור? לשוב. ביחד שאתה חוזר ושב, זה נקרא לחזור בתשובה.
ולחזור בתשובה זה לא תלית קטן וכיפה וציצית וכל מיני תפילים. לא. לחזור בתשובה זה לחזור בך מכל העבירות שלך. במיוחד מהעבירות של אדם לחברו. וזה היה השיעור שלנו. להיות אדם. לשוב מהדרכים הרעות שלנו בין אדם לחברו. להפסיק לעשות רע אחד לשני. להטיב אחד עם השני. אתם יודעים, סיפרתי לעמית המתוק הזה, ככה בשיעור כזה פתיח שעשינו בהתחלה, כזה פרומו, אז סיפרתי לו על הספר של האמא והבן, וסיפרתי לו על הספר שהוא עושה מהפכים, הוא הופך לאנשים את הבית, הוא גורם לילדים פשוט למות, לאהוב, לכבד, להשתגע להורים. וזכיתי שחילקתי את הספר הזה באלפים, על אלפים. אבל לאחרונה הבנתי שאין לארגון רווח מהספר, והספר הזה יש לנו אותו עוד כמה אלפים במחסן, אז החלטתי לעשות מעשה חסד. אמרתי, איך נגדיל גם תורה וגם חסד? איך נעשה את זה? איך עושים את זה, בני? פשוט. אתה יודע, נגיד לך משהו ככה, אני מרגיש עם התותבות של השיניים של ההוא, בהתחלה שסיפרתי לכם לפני, באמת רציתי לסיים, רק כנראה. אספר לכם משהו. מדרש קהלת וקהלת רבה כותב פלא. אומר, מה שעשיר ואני יכולים לעשות לא דומה. מה עשיר יכול, אני לא. אומר, אבל כל מה שעושה העשיר ואני לא יכול לעשות, אין שכר לו. אולי גם עונש. מה הדוגמה? מה שעשיר יכול להרשות לעצמו, אני לא. אז אני פה כביכול ירוד. רגע. אבל אומרת הגמרא, אבל במה שעשיר יכול, אין שכר לו, שאני לא יכול. זאת אומרת, אם עשיר יכול לקנות בית ואני לא, אין שכר על קניית בית, בואו. עשיר יכול לצאת לתאילנד, אני לא, אין לו שכר על זה. ואולי אפילו עונש. זה ההבדל בין עשיר לעני. עשיר יכול להרשות לעצמו, אני לא. אבל מה שהוא יכול להרשות והוא לא, אין שכר על זה. אומרת הגמרא, אבל מה שאני יכול להרשות לעצמו כמו לעשיר, ודאי שיש שכר לו, ולרוב מי ששכר לו, העני יותר מעשיר. ומה זה? תורה וחסד. העני יכול ללמוד תורה, גם העשיר. בדרך כלל העני הוא לומד יותר. העני יכול לעשות חסד, וגם העשיר. נכון, העשיר בכסף, אבל חסד עושים גם להרים סל לאדם זקן הביתה. לשמוע צער של מישהו, זה חסד גדול, גדול המלבין שיניו, ממשקה וחלב. אומרת הגמרא, במקום שיש שכר בעולם הזה ולעולם הבא, גם אני יכול לעשות כמו עשיר, ואפילו יותר, בלי לשלם עוון ופשע, שעשיר יכול לעשות. אז תראו, עשינו פה היום תורה וגמילות חסדים. מי שפה עשיר או אני, אין הבדל אצל השם. כולנו זכינו בתורה שלנו, בין אני ובין עשיר. לא כולם זכו לעשירות, אבל העשירות הכי גדולה עם השכר הכי גדול, זה תורה וחסד. אז תורה קיימנו פה. היום גם נקיים פה אולי חסד בעזרת השם בזכותכם. הבאתי לפה את הספרים. יש פה את הספר של האמא והבן עם הסיפור עם האמא בלי העין. כמו שאני אומר שוב, אנחנו לא מוכרים אותו. הפסקנו למכור את הספר. יש פה אנשים שאני בלי משקפיים ואני ככה מזהה אותם, שקיבלו אפילו מני את הספר במתנה, ולא אחד ולא שתיים, נתתי להם באהבה. אבל היום יש לי מטרה אחרת. אנחנו בארגון שלנו לא עושים רק תורה. אנחנו עושים המון חסד. ולחסד הזה יש לנו הרבה שותפים. דודו אסייביץ', חילה שאני מזכיר את שמך, גם אם אתה כועס עליי, בעיה שלך. אם אני מתקשר לדודו ואומר דודו, יש לי בקריות אישה, אם חד הורית עם חמישה ילדים, דחוף היא בלי אוכל. מיד דודו מטפל בזה. ויש פה עוד אנשים, אולי בלי משקפיים, פשוט לא מזהים, זה לא קרוב אליי, שרק כשאני פונה אליהם, או מבקש מהם, אני עושה לך עברה, לך תקנה, תעשה קניות, תביא לה. הארגון הזה עוסק בהמון חסד. שתבח שמולד. אני רוצה להגיד לכם שלאחרונה הזקוקים לחסד נהיו הרבה יותר בכמות וגם במה שהם צריכים. לצערי לאחרונה אני נתקל באנשים פשוט לא קשיי חודש, לא שלא גומרים את החודש, לא גומרים את היום. אז אנחנו עשינו מהלך מאוד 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 אצילי. הספר הזה, אני לא מוכר לכם אותו. זה ספר שאין עין שנשארה יבשה ממנו. שירן, אחותי היקרה. שירן, איך הספר? אי אפשר לא לפקוט ממנו.
מי שחוטט 50 שקלים על הספר מינימום, תבוא עליו הברכה של תורה וגמילות חסדים. קריית ים, כל השיעור הזה מוקדש ל... לעילוי נשמת? עידו אלגריסי. בן? שירלי וסגי. ולהצלחת? עומר בן? שירלי וסגי. ו? גבריאל בן קרמלה. להצלחת כל המשפחה שלך, מיטוש. תודה שהזמנת אותי. תודה שנשאת נטל בהוצאות האלה. בהשתתפות בארגון שלנו, הקדוש שעוסק לשם שמיים. אני רוצה רגע אחד לפני שאני מסיים, לשאול את בעלי המשפחה, מי פה? המשפחה של ה... אתה אבא? כן? קודם כל, מן השמיים תנוחמו. אני מבין שהיום זה החודש, כן? שבוע שעבר היה החודש. אני מאחל לכם בשורות טובות. ישועות ונחמות. שתקומו חזקים מזה. ושבזכות המעשה הזה אנחנו נקרב את המשיח ונלמד אחרים לא להגיע למצב הזה. אני ממש ממש כאוב וכואב איתכם. אני מאחל לכם רק טוב. אני מקווה שבשיעור הזה קצת חיזקנו. ואני רוצה להגיד לך את האמת, אני לא אפגע ממך. אני לא אפגע ממה שתגיד לי. אני מבטיח לך שאני לא אפגע. אני בדרך כלל שואל את הקהל איך היה השיעור שלי. אני רוצה לשאול אותך ואני לא אפגע. איך היה השיעור? אני יודע שעידו הבן שלי אהב אותך. שמה? אהב אותך, אביב שלי. הוא היה בכמה שיעורים, הוא שמע עבור השיעור הזה, ספציפית. בא בייחוד. אתה יודע, תחילה, אתה יודע, קשה לראות אבא בוכה. יש לי קשה לי לראות הם. חילה, חילה. קשה לי לראות אבא בוכה. יש לי להבדיל. יש לי בנים, יש לי בן. בן 18. אתה יודע, בלי לשים לב, נתת לי את המ... נתת לי את המחמאה הכי גדולה בעולם. שהשיעור הזה בא באיחור. אתה צודק. אבל אני 9 שנים צועק וזועק את זה. ולשמוע מאבא שקבר את הבן שלו שהשיעור הזה בא באיחור, זאת אומרת ש... אולי אחרים פה יתעוררו. אמרתי לך איך אני הגעתי לבית כנסת, נכון? עקפתי אחרי הבן שלי פעם ראשונה. איפה הוא הולך? תקרן אותי. יורם, תודה, מותק. אבא, להשם ישמור אותך. אני מבטיח לך בשם כל הקריה פה, שכל מה שיהיה אפשר לעשות לעילוי נשמת הבן שלך, אנחנו נעשה. בסדר, אהוב שלי? ואני מבטיח לך שכמו שהוא אהב אותי בחייו, אני אעשה לו באהבת חינם לאחר מותו.
כולנו פה נתכווץ לעשות חודש בחודשו, או כמה שיותר, שיעור תורה, בכל נושא. בכל נושא שהוא אהב אותו, ובכל נושא שאפשר לשפר את מה שעבר אותו הבן. אנחנו נעשה את זה, אני מבטיח לך. אני אתן לך את המילה שלי. כל עוד נפשי בי ורוחי בי, אני מבטיח לך בשם כל הקהל. אנחנו נעשה שנה שלמה לנשמת הבן שלך. היום זה היה עמית שעשה למען כולנו. מי שרוצה להשתתף בשיעור קבוע שנעשה פה בקריה, בקריית ים, חודש בחודשו, בנושא אחר, עוד נושא, כל פעם נושא חדש, על דברים שאולי לא עשתי אף פעם מדבר ואני אעיז, בזכות האהבה של הבן שהייתה אליי. אני מבטיח לך שבמעט שאני יכול לשמח אותך, תורה משמחת. אני חושב שאתה יודע את זה יותר מכולם פה. אני חושב שגם היום, אני בלי לשים לב, מדי פעם הסתכלתי לך, לא היה לי מושג שאתה אבא. וראיתי הבעות פנים של... זה נכון. זו אמת, גם אם היא כואבת. מבטיח לך שדווקא שמחייבים לחולה, שם מרפאים אותו. שאדם בא עם חולי לרופא והוא שם לו לוברה, זה נעים, זה לא מרפא. היום אני חושב שהכאבנו בכאב, ודווקא מכאן נתרפא. אנחנו נעשה ונצליח. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לקריאת ים, מי שרוצה להגדיל תורה ולהדיר, ונעשה הכל להקדשות שאתם תרצו פלוס, לא פחות חשוב להקדשת הבן של הבחור המתוק הזה, להקדשת הילד הזה שכבר לא איתנו, שנציל בקריה אחרים, שישארו לנצח איתנו. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977-1033. אני מודה לרב בית כנסת המתוק, שמאיר פנים, שקיבל אותי בסבר פנים יפות. מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה שוב בקריות, אני שבוע הבא, בעוד שבועיים שוב נמצא כאן, לפני הנסיעה שלי לארצות הברית. מי שרוצה להיות איתנו בקבוצת התכונים שלנו החדשה, יש לנו בערוץ הטלגרם, יש לנו בטלגרם, יש לנו ערוץ חדש, ערוץ ישן שעובד חזק. ומי שרוצה בוואטסאפ, יש לנו קבוצה חדשה לעדכונים, מדהימה, יום יום, עדכונים יום יומיים. מי שרוצה, המספר לקבוצה לעדכונים, לעדכונים יומיומיים זה 050, מספר חדש, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם, תהיו תמיד מותקנים. אפילו אלה שיושבים פה היום, שידעו שיש פה שיעור היום, כבר קיבלו הודעה אתמול, נכון? נכון? כן, לא, מהארגון קיבלו הודעה אתמול, אבל כדי להצטרף, גם להצטרפות בוואטסאפ וגם לקבל עדכונים, יש מספר חדש, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, יצרפו אתכם. המספר החדש הוא 050-90-80-989. קהל קדוש, למי שרוצה את הספר, בני בן דוד אחראי פה על הספרים, מי שייתן לנו תמורת הספר לאנשים שזקוקים, תבוא עליו הברכה, זכות התורה והחסד, תעמוד לו, צדקה תציל ממוות, ינצל ממוות ומראות וחולות שיש בחוץ ובדרך. קהל קדוש, קריית ים, הספר הזה מתנה למשפחה ממני. ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. דודו, מה החיים שלי? בני, אני לוקח על עצמי כל מה שחסר לשיעורים פעם בחודש, אני משמע את הבן, אני בפנים. מה שחסר, תגיד לי, אני בפנים. חיים שלי, דודו. אנחנו עושים שיעור קבוע בבית הכנסת, בימי שלישי, קבוע לימים משמע תדעו, מי שרוצה, מוזמן כל יום שלישי ב8 בערב. בעזרת השם. דודו, אני אוהב אותך. אני אוהב את הלב שלך. תודה מותק, עמיתוש, תודה, עלה הכל. משפחה יקרה, שלא תדעו צער, שעם ישראל לא ידע צער. בזכות השיעור הזה לא נדע צער. בזכות השיעור הזה, רק שיהיה צער בשיעור הזה, שהצער יהיה מהשיעור. שבזכות שאנחנו מצטערים בשיעור, כמה אנחנו רחוקים ולא בסדר, שנתקן ולא נצטער יותר. אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל ופרח בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.